לכולם, אנחנו פה בחדר של איילה ואנחנו רוצים לדבר על מה? אולי איך עברתי גנים? גנים? את רוצה לספר את סיפור חייך? כן. טוב, ספרי. הגן הראשון שלי היה גן ענק. אנחנו הלכנו לישון צהריים ושקמנו. אנחנו אכלנו מילקי, וקצת לפני שאכלנו מילקי גם ראינו טלוויזיה. זה היה בגן הראשון שלי. וגם לפעמים אכלנו שלוקים. ואחרי זה עברתי לגן שקוראים לו גן צפלולים. הייתי בו כמה שנים, קראתי בו די הרבה חברות. מה מיוחד בגן צפלולים? מה עשית שם? גן צפלולים, אני שיחקתי עם חברות והכנתי יצירות שאני אקבל אותם הביתה, וגם כמה שאני לא אקבל אותם הביתה. היה כיף בגן צפלולים? מאוד. אז מה שלא כיף זה הגננת הזאת שניצן. כן, היא לא הייתה כיפית? אבל היית מחבקת אותה כל בוקר. אוקיי, אבל היא גם כעסה עליי הרבה פעמים. אפילו פעם אחת שלא הצלחתי להפסיק את הצחוק שלי, היא עדיין האשימה אותי בזה. לא אשמתי שלא הצלחתי להפסיק לצחוק. נכון. אולי את מצליחה להפסיק לצחוק, אבל אני לא. אז מה את רוצה? היית רוצה להגיד להם מי הייתה רואה אותך עכשיו? טוב, אני כבר מדברת איתה בוואטסאפ שמספיק. כן? כן. עד עכשיו? התחלתי שאני רוצה להוריד. הגעת אליה? לא. אז למה? כן. אז את גם אוהבת אותה בעצם. גם אוהבת וגם... אז אמרת לה שזה לא היה לך נעים? אמרתי לא. ומה היא אמרה? היא אמרה... יופי שאני מספרת לה. זהו. ואז עברתי לבית ספר. כן. שקוראים לו... איך קוראים לבית ספר הזה אבא? בית מיתר. אז קוראים לו, כן, בית מיתר. ובבית מיתר היה לי משעמם. בדיוק כמו אלמוג שהיה לו משעמם. הוא גם היה שם, נכון. כמה זמן הוא היה בבית מיתר? 2 מה זה בית ספר הזה? זה כזה בית ספר. איזה סוג של בית ספר זה? מה זאת אומרת? אנתרופוסופי. אנתרופוסופי. וגם הגן שלך היה אנתרופוסופי? הגן שלי גם, רק הגן האחרון שהייתי בו. גן צפלונים. ואת היית כל הזמן אותו דבר או שאת גדלת שם בעצם? מה זאת אומרת? כל הזמן. נגיד, פעם היו שם בלוטים. היית בלוטה? אני הייתי בלוטה, והייתי גם אצטרובלית. לא, כאילו, בלוטה, כאילו, זה כזה... אצטרובלים זה הכי גדולים, ובלוטים זה הבינוניים, ואפונים זה הכי קטנים. אפונים, את היית גם אפונה? בטח. כן? כן. היה כיף להיות אפונה? אתה שואל אותי אם היה כיף? כן. טוב, רק משהו אחד לא היה כיף. מה? פעם אחת הייתה ילדה שקראו לה מיימי, והייתה ילדה, חברה שלה, שקראו לה נורית. מה קרה לנורית ומיימי? הם עברו לבית ספר, הם לא עברו לבלוטים איתנו. כן. הם הלכו לגן אחר.
והתבאסת? לא ממש. אבל די התבאסתי. טוב. אז רק הם היו איתך באפונים? כן. ואחרי זה היית עוד שנה בעלותה, ועוד שנה אצטרובלית? כן. 3 שנים היית בגן הזה בעצם. 4. 4? כן. אני חושב 3. 4. היית בגן ענת, אחרי זה שנה אחת אפונה, שנה בעלותה, ושנה אצטרובלה. אלמוג היה בינתיים בכיתה א', אחרי זה ב', אחרי זה ג', 3 שנים. ואחרי זה ד'. בד' כבר היית בכיתה א', שנה הרביעית. ומה קרה לך בבית ספר בית מיתר, בכיתה א'? אני כל כך מתרגשת למחר, יום השעה, עושים טקס בבית ספר. די, איזה טקס? טקס. מי עושה אותו? לכבוד יום השעה. אני לא יודעת מי עושה אותו. וגם ביום ראשון אנחנו מתאמנות על זה, על איזה שיר. איזה שיר? לא יודעת. פשוט אנחנו מתאמנות. מה, בבית ספר בית מיתר? לא. לא. מחר. אבל את לא סיפרת עדיין על הבית ספר החדש שלך, נכון? כן, עברתי לבית ספר חדש. אחרי כיתה א'? לא אחרי. כיתה א' באמצע כיתה א'. למה? כי לא היה לי כיף שם, ונורא רציתי לעבור, גם להיות עם אלמוג, ושמעתי שנורא כיף שם. אפשר איפה? לאכול שם ממתקים בדמוקרטי סאדברי. אפשר לאכול שם ממתקים, לראות טלפונים, ויש שם מחשבים. די, ומה עושים כל היום? אני והחברות שלי משחקות, ואנחנו לפעמים משחקות גם בטלפון, לראות מסך. מה, זה נשמע לי כמו גן רק עם מסכים. וממתקים. וממתקים. וואי וואי, כמו קייטנה. נכון? כן, גם יש שם מחשבים, כן. מה את עושה במחשבים? לפעמים משחקת מיינקראפט. רק פעם אחת שיחקתי. רק פעמיים שיחקתי מיינקראפט בחיים שלי. זה היה כיף? כן, רק משהו אחד לא כיף. מה? שבלילה באים אליי זומבים בתוך הפצוף. ומה את עושה? מנסה להרביץ להם. סליחה? מנסה להרביץ להם. את מצליחה גם? מצליחה לפעמים. טוב, כאילו, לא בלילה של המציאות, בלילה של הזה. של המיינקראפט. את אוהבת זומבים? זומבי לא. אלא אם כן הוא בצד שלי. מה, יש זומבים בתמונה? זה? כן, מה זה התמונה הזאת? לא, את לא יכולה לקחת, תקרבי את התמונה על המסך. לא, תקרבי את התמונה, לא עוד. זאת התמונה... עוד? למעלה? זאת התמונה זאת אני שאני הייתי קטנה, זה אלמוג שהוא היה קטן, אח שלי. זאת אמא שלי, אבל היא קיצרה את השיער, גזרה אותו עד לכאן. ואם אתם מזהים, אבא שלי. אני. מאיפה זה התמונה? אני לא יודעת, אבא. זה בחתונה של דודה מיך. חתונה של דודה מיך? כן. שהתחתנה עם דוד דוד. שהוא לא בדיוק במשפחה שלנו. נכון, אבל הוא נחשב דוד. נחשב דוד. דודה ויד. דודה ויד. דודה ויד. דודה ויד. יודעת שהוא נולד באותו תאריך המולדת שלי? באמת? כן. אז מיכל קטנה ממנו, כן, בכמה שנים? ממני ב9. ממך היא קטנה ב9?
ממנו אני לא יודע. ממנו? לא הבנתי אותך. הוא נולד בתאריך יום הולדת שלי, אבל לא באותה שנה שלי. הבנתי. כן. ודודה יעל, את זוכרת? מכירה אותה? לא פגשת אותה. לא פגשתי את דודה יעל, אבל שמעתי אתכם מדברים על דודה יעל. רגע, מאיפה הגענו על הדיבור שם של המשפחה? התמונה. כן. אז בעצם את עכשיו בסאדברי. וכיף לך? מאוד. אבא? מאוד קשה. אני שנייה עושה סטופ. טוב, חזרנו. אם ההורים או אתם רואים את זה, אז אתם יכולים לבקש מההורים אולי ללכת לסאדברי דמוקרטי, להצטרף לבית ספר הזה. למה כדאי להם? למה כדאי להם? כן. זה בית ספר פשוט טוב ברמות. למה מה טוב בו? אוקיי, 1 ממתקים, 2 טלפונים, 3 יש מחשבים, ו4 יש ספסל נדנדה שצריך לתקן אותו. נשמע מדהים. ספסל הכי מגניב. ואתם לא יודעים כמה זה מגניב, אבל אתם יכולים גם לנסות יום ניסיון, או שבוע ניסיון, או לנסות את הבית ספר הזה, ואם לא יהיה לכם כיף, או אם שלכם לא יסכימו, אז אל תצטרפו. אז בעצם כל הסרטון הזה זה פרסומת לסאדברי? כל הסרטון, אבל חלק. זה הוביל לפרסומת לסאדברי. כן. כן. אולי ככה יבואו מלא ילדים חדשים, ותעשו ממש חגיגות בסאדברי. אני מקווה. ואז יהיה אפשר לעשות מלא ימים מיוחדים כאלה, כמו שספרים עליהם, על הימים המיוחדים שאתם מארגנים. וגם ככה יהיו, אם זה בת או בן רואים את הסרטון הזה, אז אם זה בת, יש לי כמה חברות שם, שטוב, יכול להיות לכם שם הרבה מאוד חברים. לא, תספרי על הימים המיוחדים, נגיד שמישהו רוצה לארגן פתאום. כן, אני רוצה נגיד ללכת לגרביטי פארק, אז אני יכולה לומר למישהו שקוראים לו חנן שם, אתם יכולים לשאול את עדי, חנן או רוי, אם אפשר ללכת, כאילו, זה קצת קשה להסביר, אבל אני שאלתי את חנן אם אפשר ללכת כל הבית ספר לגרביטי פארק, והוא אמר שצריך 1 להתקשר לגרביטי פארק, 2 אנחנו לא מספיק ילדים, צריך לפחות 100 ילדים בשביל שיהיה לנו הנחה, אז אנחנו מחפשים עוד בית ספר, וזה מאוד יעזור לנו אם תצטרפו. זאת אומרת שהם יהיו כוח קנייה. כן, וגם אתם תוכלו להצטרף אלינו לגרביטי פארק. נכון, זה גם פרסומת לטיול לגרביטי פארק אני רואה פה. זה גם... אבל רק מי שמצטרף לבית ספר. כן, רק מי שבא. או שהוא מביא איתו בית ספר חדש שיכול לשתף כרטיסים. את זה נשאל את חנן קודם. טוב. זה גם... טוב, עדיין לא... לא מה? רגע תסיפרסקי. גם... אל תמהרו להיכנס לקבוצה שלנו, כי עדיין אין לנו קבוצה, אבל אני אשמח מאוד אם תצטרפו לבית ספר, וגם... באיזה כיתה את עכשיו כבר? אני
אני א', וגם, אתם יודעים, אנחנו כבר הלכנו לאחלה קרח. אבל אני לא הלכתי, בגלל שלא הייתי בבית ספר הזה שהלכו לאחלה קרח, אבל סיפרו לי על זה. ואחרי זה לקחנו אותך, נכון? אני ואלמוג? כן, לא, לפני זה. לפני זה? לא, אחרי זה. לפני זה. טוב, נו. את זוכרת שהיה יום של אוכל כזה, ערב שמביאים מלא אוכל, שכולם מביאים מלא אוכל, אפשר להביא גם אחים, אחיות, אבל רק למי שבבית ספר, כן? רק מי שבבית ספר הזה. זאת אומרת, הם לא יכולים אם הם לא מצטרפים. כן. תעשי להם יותר בהדגשה. רק מי שבבית ספר, כן? כן. אז אני נורא אשמח אם תצטרפו לבית ספר, זה יהיה טוב. ואם אתם רוצים לדעת איפה הבית ספר, טוב, אולי זה רגע. הוא סטאטבר, השם של הבית ספר הוא סטאטברי כפר סבא. כאילו הוא בכפר סבא. בגלל זה השם שלו. איזה מצחיק אם היה סטאטברי כפר סבא באילת. כולם היו מתבלבלים, נוסעים לכפר סבא או לאילת. נכון. טוב שהשם מתאים לעיר. רגע? כן. אבל אנחנו אז תשימו סטאטברי כפר סבא בווייז וזה יביא לכם את הסטאטברי. יופי. אבל רגע, תחפשו סטאטברי כפר סבא בגוגל זה יביא לכם את זה ואת המספר טלפון, כאילו שהוא ידע שאתם רוצים להצטרף לבית ספר. וגם בימי הולדת בכלל לא מביאים עוגה, מביאים מלא ממתקים, כאילו לא בטונות, כאילו אבל כאילו מביאים מלא ממתקים. במקום עוגה מביאים מלא ממתקים. ככה זה בבית ספר סטאטברי. נשמע מושלם. בטח יש רופא שיניים ממש ליד הבית ספר, נכון? למה זה יש רופא שיניים? עם כל הממתקים האלה. כן. לא, זה אני יודעת שזה צחוק, אבא. עלית עליי. יש שם גם חדר יצירה. כן. ואם ההורים שלכם לא מסכימים את הבית ספר הזה, אז אולי תבקשו ליום הולדת להצטרף לבית ספר. זה רעיון. במקום כלבלב. בקשו כלבלב. ליום הולדת. אוקיי, אבל אז וגם יש חדר יצירה, חדר קולנוע, רואים בכל יום שני קולנוע, וגם גם יש שם חוג קרמיקה. וזה רק החוגים שיש או שאפשר לעשות עוד חוגים? אפשר ללמוד מה שרוצים. מה שרוצים? מה שרוצים. אלא אם כן אין מישהו שיודע את השפה הזאת, או אלא אם כן, אם אתם רוצים ללמוד שפות ואין מישהו שיודע את השפה הזאת, אז לא נורא. נגיד, לי יש עובדת שהיא ערבית בבית, היא יכולה ללמד אותי ערבית. אז אבא, כן, יפה. זה בסדר לא, אני לא חושבת שזה יתאים. מה? לעשות חוג, כאילו בית, חוג ערבית. בבית? להביא את כל הבית ספר לפה? לא! שתלמדים מעל הערבית?
בטח שזה, אם תשאלי אותי. לא, התכוונתי עם חברות. לא יודע, אם היא תרצה. אוקיי. יעלה להם כסף, זה לא כמו בבית ספר. אני יודעת. רגע, מה? למה? כן, הלאה, היא לא עובדת לשירותך מתי שאת רוצה. אני יודעת. אבל את יכולה בבית ספר, שמעתי שאת דיברת עם המנקה שם, שרצית ללמוד במדינה ערבית, לא? צודק. ומה קרה עם זה? היא לא יכולה. למה? היא לא יכולה. איזה באסה. אבל אנחנו יכולים ללמוד גם מהטלפון. זה לא אותו דבר כמו מישהי שיודעת ללמד, נכון? תבקשי מחנן, אולי הוא ימצא לך מישהי. נראה לי זה הכי מגניב, לא? אני אבקש. וגם תבקשי מעלה. לא להביא חברות, אבל את בעצמך שתעזור לך פה ושם. אוקיי. טוב. אז תצטרפו לסטאדי כפר סבא בקרוב.